כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, מלכה שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתה, חיה ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחם כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי מוסר ומשפחתו, שניר כהן ומשפחתו, יצב השם ברכה בכל משלח ידיהם, בכל אשר יפנו יסכים, ובכל אשר יעשו יצליחו, יקיים בהם מקרא שכתוב, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, הון ועושר בביתם וצדקתם עומדת לעד. אמן. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני, ואירא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב ואל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם, וגם הקימותי את בריתי איתם, ולתת להם את ארץ כנען ואת ארץ מגוריהם אשר גרו בה, וכו'. לכן אמור לבני ישראל, וידעתם, כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים, והבאתי אתכם. ולמעשה, מכאן מתחיל, מעבר לעשרת המכות, כל פעם ופעם שהקדוש ברוך הוא אומר, וידעו מצרים כי אני השם בלטותי את ידי, וידעתם כי אני השם, הכל זה למען דעת צדקות השם, למען כי אני השם, אני השם, ואז הקדוש ברוך הוא יביא את עשרת המכות, כמה שמתבוננים בהם זה בלי סוף, כמה שלומדים, עוד מדרשים ועוד פירושים, בעל שכר הקדוש, בלי סוף, וכל זה למה? שנדע וידעתם כי אני השם. המכה הראשונה שהקדוש ברוך הוא, הביא, ועוד קודם המכה, הסימן הראשון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, כשהוא הולך לפרעה, אומר לו, תיקח את המים מהיאור, תשפוך אותם על היבשה, והיו לדם ביבשת. וגם המכה הראשונה מעשרת המכות זה על היאור, המכה השנייה זה על היאור, המכות הראשונות זה על הים. אז במדרש כתוב כי היאור הוא היה האלוהים של מצרים, הנילוס, זה היה, פרעה אמר לי יאורי ואני עשיתיני. אז כשאדם רוצה לתת מכה לאויב שלו, אז הוא הולך, קודם כל הוא נותן מכה בקודקודים למעלה, אחר כך משם הוא יורד כלפי מטה. אדם פרעה אמר לי יאורי, והיאור הוא שלי, אני אעשה מה שאני רוצה. כי פרעה ברך את יעקב ברך את פרעה, שכל פעם שהוא יורד ליאור, אז היאור יעלה כלפיו, יעלה אליו. אז הוא היה מבסוט מזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, הנה בבקשה, שרץ היאור תפרדעים, כל היאור הדגה, כל היאור יהפך לדם. אבל יש עוד דבר. אז המראה אומרת במסכת סנהדרין, המראה אומרת על זעירי, שהלך פעם, לקנות חמור, היה חכם גדול, הוא הלך פעם לזעירי לקנות חמור, וכשהגיע לשם שילם, קנה את החמור, רכב עליו עד שהגיע לנהר. כשהוא בא לעבור בנהר, הרגליים של החמור נגעו במים, הוא נהפך לקורה, חתכת קרש, ואז הוא הבין שעשו לו כישוף, הפכו את החמור, הפכו את הקרש מקרש לחמור, אבל הכשפים לא שולטים במים. ברגע שזה מגיבה במגע עם מים, אז הכישוף מתבטל. ואז הוא חזר אליהם, מה? מה עשיתם לי? אמרו לו, אתה לא יודע פה, בעיר הזאת, מי שקונה דבר, דבר ראשון, עוד לפני שהוא משלם, הולך לבאר, מטביל את אותו הדבר במים, רוצה לבדוק. זה כישוף או שזה אמיתי? אבל אתה, בגלל שאתה חכם, נוותר לך, קח את הכסף שלך ולך. אבל אם לא, זה אתה הפסדת את עצמך. אז כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תשמע, תעשה איזה אוטו מופת, אז הוא אומר לו, תשמע, דבר ראשון, לך ליאור, קח מים מהיאור, תהפוך אותם והיו לדם ביבשת. אתה תוציא צפרדעים מאיפה? מהיאור. מהיאור זה המקום האחרון שאפשר לומר שזה כישוף. לכן אנחנו אומרים, להשם הארץ ומלואה. להשם הארץ ומלואה, זה הכל של השם. תבל ויושבי בה. למה? אתה יודע למה? אולי זה כישוף, אולי זה אחיזת עיניים. כי הוא על ימים יסדה. את הכל הוא, מוסד, יסוד מוסד על הים, על המים. איך, איזה כישוף יכול לפעול במים? הוא על ימים יסדה, ועל נערות יכונניה. מי יעלה בהר השם? מי יכול לעשות כזה דבר? אז זה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך גם לעם ישראל וידעו, מצרים, עם ישראל יאמינו. זה הדבר הראשון, אבל זה וידבר אלוקים אל משה, וידעתם כי אני השם. זה כשאדם מעורר את הלב. רבי משה לוי מסאסו היה אומר, כתוב, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. כל המחלה אשר שמתי במצרים, הוא אומר, איזה מחלה? אתם יודעים שבבתי החולים במצרים, המחלקות שהיו הכי מלאות, זה היה המחלקות של חולי לב. למה?
כבד לב פרעון. אלה מצרים, כבד ליבם. הם לא מוכנים לקבל. כמה שמכים אותם, מצ'פחים אותם, מכה על מכה. הם רואים שארץ מצרים מושחתת. כבד לב פרעון, כבד. אז הוא אומר, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. המחלה הכי גדולה שהייתה במצרים, זה שהיה כבד ליבם. בן אדם מצדיק את עצמו, ומצדיק רשע ומרשיע צדיק. אני הצדיק, אני הצדיק, אני ועמי הצדיקים. זה המחלה אשר שמתי במצרים. המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. זה דבר גדול. צדיקים אומרים, והירה ראשי תיבות, לא לפי סדר. אני ראשון ואני אחרון. אדם, כשקורא את הפרשיות האלו, כשלומדים את הפרשיות, את המפרשים והמדרשים, אז אדם, דבר ראשון צריך לדעת, אני ראשון ואני אחרון. ואומר רש"י, נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. כאן שואלים, למה רש"י אומר נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי? למה למתהלכים? תגיד, נאמן לשלם שכר טוב למי שעושה טוב. למה אומר למתהלכים לפניי? אלא, משה רבנו טען לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, למה שלחת אותי לפרעה? מאז באתי אל פרעה, הרע על העם הזה. מה חשבת שהוא רק גזר עליהם עוד, אמר להם, תבן אני לא נותן לכם, אתם תלכו, תקחו לכם תבן מאשר תמצאו. אבל שלא תחשבו שאני מוריד לכם במתכון את הלבנים. כמה הלבנים הייתם עושים עד היום? 600. 600 לבנים? גם, תמשיכו לעשות 600 לבנים. ומי שלא, אוי לו ואוי לנפשו. יהיה לו, יקבל. אז עכשיו למחרת, קמו היהודים בבוקר, עוד קודם הנץ, הולכים ממקום למקום. רואה איזה חצר של מצרים, מפלח לו משם איזה בלה של טבל. רואה לי מפה, לוקח, מפלח. טוב, בסוף היום, הצליח לעשות ככה 600 לבנים. בא הנוגס המצרי, עשית 600 לבנים? כן, עשיתי. בוא נספור, איך יכול להיות? מתחיל לספור. איך עשית? פרעה הרי לא נותן לכם טבל. גנבת, גנבת. של העולם. אתה רוצה שנעשה גם 600 לבנים, גם לא תיתן טבל, וגם תמשיך לצ'פך. אומר לו משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, מאז באתי אל פרעה, הרע על העם הזה, והצל, לא הצלת את עמך. אז בשביל מה שלחת אותי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש, כתוב במשנה, ארבע מידות בהולכי בית המדרש. יש הולך ועושה, יש אחד שהולך, גם הולך וגם לומד. יש הולך ולא לומד, אבל הולך ולא לומד, שכר הליכה בידו. גם שכר על ההליכה אתה תקבל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני נאמן לשלם שכר טוב גם למתהלכים לפניי. לפעמים אתה מביא את החושב, בשביל מה הלכתי? לא עשיתי פה כלום. גם שכר הליכה בידו, גם על זה שאתה הולך זה טוב. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, נאמן לשלם שכר טוב ולא לחינם שלחתיך. באמת זה לא רק שלא לחינם שלחתיך, אדרבה. כל זמן שעם ישראל היו שמה ומבינים, כן, אני יכול להסתדר פה, אני אמצא קומבינה פה, יש לי תפוס קשרים עם השוטר המצרי והנוגס, אז לא מתפללים. אם לא מתפללים, אז זאת אומרת שאני מתרגל למציאות הקיימת, אז הקדוש ברוך הוא עדיין לא יכול לגאול אותנו. מתי הקדוש ברוך הוא גאל אותנו? מתי שהבינו, תבן לא ייתנו. מתכונת הלבנים, תמשיכו לעשות. יגידו שאתם גנבים. יגידו ויגידו ויגידו, ופרעה יגרש אתכם, ואז הקדוש ברוך הוא יגיד, טוב, זהו, הגעתם כבר לשלב שאחרי האחרון, עכשיו הגיע הזמן הגאולה. ואז הוא אומר לו, עכשיו, הוא אומר אליו, אני השם, עכשיו תראה את אשר אעשה לפרעה. כל מה שהם חשבו שאפשר להסתדר, מילא, אבל עכשיו תראה אשר אעשה לפרעה. עוברים, וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. וידבר אלוקים זה מידת הדין, וידבר זה דיבור, דיבר איתנו אדוני הארץ קשות. ויאמר, אמירה רכה, ויאמר אליו, אני השם, אני השם, זה יוד כבב כה. אדם צריך לדעת, וזה רמז לו הקדוש ברוך הוא למשה, גם כשאדם רואה, וידבר אלוקים, הוא רואה את מידת הדין מתוחה כלפיו, שידע שבתוך כל הדינים הקשים האלו, ויאמר אליו, אני השם. מסתתר, מידת הרחמים מסתתרת. אנחנו לא רואים, ולא תמיד מבינים, ולא... אבל וידבר אלוקים, מה שאתה חושב שזה דיבור אלוקים, ויאמר אליו, אני השם. היה יהודי שסיפר, היה יהודי שסיפר שהוא נקלע לחובות גדולים, הלך, החליט שהוא נוסע ללונדון, התחיל לגייס כספים, נסע לשם, התחיל לגייס, ובשנים האחרונות
זה נורא והיום, זה קשה מאוד, גם לאנשים הגדולים, לא קל להם המלאכה הזאת, ועל אחת כמה וכמה בן אדם פשוט, יש לו חובות, בסדר, עוד הרבה אנשים יש להם חובות, מה פתאום, מה פתאום אני אדאג לך שלא ידאג לאחרים? אז הוא הולך וזה נותן לו חצי דולר, זה לא מסתכל עליו, זה כל אחד ככה, ממקום למקום, מסכן. יום אחד הוא שמע שמישהו צריך להגיע, איזה עשיר אחד, הוא אומר, לפחות יש לי תקווה, אולי יש תקווה לאחריתי. אני אכנס, אני יודע שמחר בבוקר העשיר הזה צריך להתפלל בבית הכנסת הזה במלון, אז אני אנסה לראות אם אני אוכל לתפוס אותו שיחה אחרי התפילה. טוב, אליך אני אכנס לבית מלון לתפילת שחרית. הוא התחיל להתיידד עם בעל לבית מלון, ואז הוא התחיל לנהל, בא יום אחד, ניגן לו על המצפון, אומר לו, תשמע, ככה וככה, המצב שלי קשה, מחר בבוקר צריך להתפלל פה איזה עשיר אחד, ואם אני אצליח לדבר איתו, לדבר על ליבו, אולי הוא ייתן לי, זה יעזור לי, רחם עליי, רחם על המשפחה שלי. טוב, אומר לו, תשמע, אנחנו לא מפלט פה, לא ישנים, אבל הפציר בו, אמר לו, בסדר, טוב, אתה יודע מה? חד פעמי, תשען פה הלילה בבית הכנסת, אני אתן לך. בלילה הוא הגיע לשם, לקח את המגבת שלו, קיפל אותה שתהיה ככה קרית בשבילו, סידר לעצמו נטילת ידיים, בא לשכב ככה להניח את הראש על הספסל, פתאום בא איזה מאבטח אחד, מה אתה עושה פה? צועק עליו. אומר לו, מה אתה רוצה, מה אתה צועק? אדוני, פה זה לא מפלט, פה לא שוכבים חסרי בית. תלך מפה מיד, צריך לגרש אותו. אם אתה לא הולך, אני מזמין לפה צוות מתוגבר של ההבטחה, יגרשו אותך. הוא אומר, מסכן, מן הפח אל הפח. ממש, אם עד עכשיו המצב שלו לא היה מרלין, גם את התקווה האחרונה שהייתה לו, מסכן, גם את זה ניפצו לו לרסיסים, את כל האשליות, הוא חשב, מחר, אני הולך לדבר, יתנו לי. הוא תפס אותו, זרק אותו החוצה. הוא אומר, אני לא התארגנתי ללינת לילה, אני לא יודע מה לעשות, לאיפה ללכת, לא דיברתי עם אף אחד, איפה אני עכשיו ישן? שעת לילה מאוחרת, קר לו. הוא התחיל לבכות. היהודי נמצא בבא ברחוב, שומר, אף אחד לא פה. איזה גוי שומר מעיף אותו החוצה. הוא בוכה, הוא ריבונו של העולם. מה אני אעשה? הוא ככה בוכה. אתה לא מרגיש איזה יד ככה מאחורה. דבר איתו מישהו, דבר איתו ביידיש. אומר לו, למה אתה בוכה? אומר לו, בוא, תספר לי, מה קרה לך? הוא מרים את העיניים, לא פחות ולא יותר, העשיר הזה, שהוא חשב לדבר איתו מחר, הוא עומד פה לפניו. אז הוא כבר ראה ככה, התחיל להשפוך לפניו, בכה, אמר לו, אל תדאג, בוא, לקח אותו לבית מלון, אמר לו, אתה אורח שלי, שכר לו חדר על חשבונו, מחר בבוקר, שב איתי לארוחת בוקר, נדבר, למחרת בבוקר, ישבו, דיברו, נתן לו צ'ק, נדיב מאוד. הוא אומר, אני חשבתי, באותו רגע שזרקו אותי, ריבונו של העולם, מה כבר יכול להיות שחור יותר מזה? גם לשאול על העץ הזה של הקרש פה, של הכיסא, גם זה אני לא יכול. אומר, מאוחר יותר יתברר. אם הייתי מגיע מחר לעשיר, הייתי אומר לו, תשמע, יש לי חובות, כמה היה נותן לי לכל היותר? 500 דולר, 1,000 דולר. מה גרם שהוא ירחם עליי? המצב הזה של השבירה, שהייתי כזה בשברון לב, חסר ישע, נמצא בחוץ, אף אחד לא ירחם עליי. בוכה, מאין יבוא עזרי? פתאום תראה איך הקדוש ברוך הוא שלח לך אותו. המצב השחור הזה שבן אדם חושב, זה המצב האחרון שלי, זה מה שגורם בסופו של דבר שמביא לו את הישועה. דוד המלך אמר, נשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי? כי בן אדם נמצא והוא חושב, נשא עיניי אל הערים, אולי ההר הזה יביא לי עזרה, אולי ההר הזה, אולי ההר הזה. נשא עיניי אל הערים, עדיין העזרה לא תבוא. כשבן אדם יבין שמאין יבוא עזרי, זהו ריבונו של העולם, אין לי כלום, אז עזרי מאין השם עושה שמיים וארץ, אז הקדוש ברוך הוא יביא. בן אדם לפעמים תולה תקוות בזה, תולה תקוות בזה, תולה תקוות, אז הקדוש ברוך הוא אומר, יאללה, תתלה. שיעזרו לך, בבקשה. אף אחד לא עוזר לו, אז הוא אומר, ריבונו של העולם, אף אחד לא עוזר לי, עכשיו נשאר רק אתה, רק אני, עכשיו אני אעזור לך. אז בן אדם חכם, חוסך לעצמו את כל זה, כבר לפני כן אומר, ריבונו של העולם, אין אף אחד, מוחק את כולם, רק אתה. זה גורם, זה מזרז גדול לאדם, לעצמו את הישועה. כתוב שפרעה אומר לבן משה, משה אמר לפרעה, מתי אתה רוצה שהצפרדעים יזוזו? התפאר עליי. למתי אעתיר לך ולעבדיך ולעמך להכרית הצפרדעים ממך ומבתיך? רק ביור תישארנה. ויאמר, למחר. ויאמר כדברך, למען תדע, כי אין כה השם אלוקנו.
אז אומר רשי, ויומר למחר, התפלל היום שיקרתו למחר. התפלל היום, אבל מחר שיקרתו. אז הרמב"ן שואל, גם האנשך הקדוש שואל, קודם כל, שמה להתפלל היום שיקרתו למחר? אם אתה רוצה שיקרתו למחר, תתפלל מחר, שיקרתו מחר. מה העניין היום? ודבר שני, מה באמת פרעו חשב? למה פרעו מוכן לסבול עוד 24 שעות? שעמם לו בחיים, חסר לו צפרדים שמקרקרים לו. למה? תתפלל היום, שיקרתו היום. אז אומר האנשך הקדוש, פרעו ידע, יש מערכת כוכבים ומזלות. פרעו היה מכשף גדול, ככה כתוב בזוהר הקדוש. הוא היה מכשף גדול, הוא מבין בכישופים, מבין בכוכבים ובמזלות, והוא יודע שדבר שאתה עושה אותו על ידי כוכב, זאת אומרת שאיזה כוכב עכשיו, איזה מזל עכשיו שיחק, אז אם המזל שולט היום, אתה לא יכול לפעול משהו מהשליטת המזל של היום על מחר. זה דור דור ודורשיו. תחכה למחר, נדבר מחר. היום זה המצב, אין מה לעשות. אז אומר לו פרעה למשה, זה באמת נכון מה שאתה עושה? בוא נראה אותך שאתה תתפלל היום ומחר זה יתפסק, אבל מחר אתה לא תתפלל. אמר לו משה, כדבריך, טיפש כמוך. למען תדע, כי אין כאשם אלוקנו. מה אתה חושב שאני עושה את זה בכישופים, בכוכבים ומזלות? זה אין כאשם אלוקנו, הקדוש ברוך הוא שליט. הוא המושל בהכל. לכן אומרים בתהילים, כתוב, שירו להשם ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. ספרו, שירו להשם ברכו שמו. מה ברכו להשם? בשרו מיום ליום ישועתו. אתה מתפלל היום שמחר תהיה ישועה, גם אפשר. לקדוש ברוך הוא אין לוח זמנים. בשרו מיום ליום ישועתו. כשהוא מתפלל מהיום למחר, אז ספרו בגויים, גם הגויים האלה עם מחשבם, גם הם יספרו את כל נפלאותיו. הם מבינים רק בכישופים, אז אצלהם אין בשרו מיום ליום ישועתו. יש להם רק מהרגע להרגע. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה גם בשרו מיום ליום ישועתו. אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא יראה לנו בקרוב, בנחמה, כתוב, שלעתיד לבוא, לא יאמרו עוד, אני השם אשר העליתיך מאשר העלה אותך מארץ מצרים. זה הכסף הקטן, כל הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה אז. יאמרו, אני השם שהעליתי אתכם עכשיו, עכשיו, עם כל זה שאנחנו רואים מסביב, אויבי ישראל, רואים את זה ורואים את זה ורואים את זה. הקדוש ברוך הוא ימחק אותם, חרבם תבוא בליבם, ובעזרת השם, נזכה בעזרת השם לראות בשוב השם ציון ברחמים, ותחזינה עינינו בעזרת השם, בשובה, בנחת, בבריאות טובה, במהרה בימינו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר,